בחודשים האחרונים מנהלת היחידה למאבק בפשיעה כלכלית, יחד עם הממונה על הביטחון במשרד הביטחון, חקירה סמויה, חשדות העולים ממנה הם זיוף, מרמה ושוחד של קבלני ביצוע שעובדים בבסיסי צהל השונים, אשר משחדים גורמים כאלה ואחרים במערכת הביטחון, וזאת על מנת להכניס אנשים לא מורשים לבסיסי צהל לצורך עבודות. עם המעבר לחקירה הגלויה, הכוחות פשטו בשבוע שעבר על הכפר יאטה שבשטחים, וביצעו מעצרם של 5 חשודים וחיפושים, בהם נתפסו מוצגים שונים המלמדים על זיוף מסמכים בצורה שיטתית, מסמכים רשמיים של מדינת ישראל, רישיונות רכב, רישיונות נהיגה ומסמכים שונים. היום בוצעו חיפושים ומעצרים של 5 חשודים, וביניהם בעלי חברות קבלניות אשר חברו יחדיו במטרה להונות את בסיסי צהל השונים ולהכניס עובדים בלתי מורשים אל תוך בסיסי צהל, וביניהם ככל הנראה שוהים בלתי חוקיים. היחידה למאבק בפשיעה כלכלית בלהב 433, וביחד הממונה על הביטחון במשרד הביטחון, ממשיכות לנהל את החקירה. שני החשודים המרכזיים הם בעלי החברה, שהיא קבלן בתחום כלי עצמה, שבעצם על מנת לספק מספיק מפעילים לכלי צמה בעבודות צהל, שלח את אותם עובדים ותיווך אל מולם למול מעבדה בחברון, על מנת שיזייפו את האישורי כניסה ואת התיעוד שלהם כדי שיהיה אישור שלהם להיכנס פנימה לתוך שטחי צהל.